ככל שהעניין שאתה רוצה הוא יותר חשוב, אתה פחות תקנה זיופים. אם מדובר על איזה משחק לילדים, אין לך שום בעיה לזרוק כמה שקלים ולקנות זיוף. כשמדובר על איזה מכשיר במטבח, אתה כבר תשקיע יותר. כשמדובר על רכב, אתה בוודאי לא תקנה איזה זיוף, אתה תשקיע ולראות טוב טוב שאתה יודע איך אתה נוסע, איך אתה מגיע הביתה ושהרכב מתפקד כמו שצריך. כשמדובר על ניתוח, חס ושלום, של אחד מבני הבית, כל אחד מבין שהוא לא ילך לרופא חפר, הוא יחפש את המומחה בתחום. כשמדובר על כל העולם הזה שלך וכל העולם הבא, פה אתה רוצה להתפשר ולהגיד, תשמע, מה נעשה? הפסידו טיסות, חבר'ה, אומן ראש השנה זה לא פריבילגיה, אנחנו לא קולטים. רבי נחמן הבטיח, הוא מתקן אותנו, את כל הדורות העתידים לנו, כל הגאולה תלויה בעניין הזה. אין לנו זמן למשחקים, גם אם הפסדנו טיסה 1, 2, 3, לא יודע מה, אנחנו צריכים להיות שם וגם אתה תהיה שם.